אליגד מוצרי אלומיניום הינה חברה לייצור מוצרי אלומיניום וזכוכית לבנייה פרטית ומסחרית עסקית. החברה, בבעלות אלי מאיר, הוקמה בשנת 1993 ופועלת מאז באזור השפלה וברחבי הארץ. חברת אליגד מייצרת מוצרי אלומיניום בהתאמה אישית ללקוחותיה, חלונות, דלתות, תריסים, הצללה חיצונית מתקדמת, מקלחונים, חיפוי זכוכית למטבחים, מראות ומוצרי אלומיניום נוספים. אליגד משווקת את מערכות השליטה האלחוטית מבית סומפי. ההתחייבות שלנו, מקצועיות, איכות, דיוק ואדיבות. אנו באליגד מבטיחים לכם עבודה איכותית ומקצועית, שימוש בחומרים הטובים ביותר, שירות אדיב ועמידה בזמנים. אנו מאמינים בהתאמת הפתרון המיטבי לחלום ולחלון שלכם. אנו מקשיבים לצורכי הלקוח, מדקדקים בפרטים ועושים הכל בכדי להתאים חזון למציאות שימושית ובכדי לספק לכם את המוצרים המתאימים ביותר. אליגד נמנית ברשת אקספרט סומפי, החברה המובילה למנועים לתריסים, וילונות, סוככים ושערי חנייה.